בוקר טוב עם ישראל, יום שני לסדר פרשת ויקהל. בפרשת השבוע תורה מביאה את מה שעם ישראל, מדברת על מה שעם ישראל הביאו. בסוף מביאים את הנשיאים. הנשיאים היו אחרונים. והנשיאים הביאו את אבני השואה ואת אבני המילים לאפוד ולחושן. נשיאים כתוב פה בלי יוד. אומר רש"י, אמר רבי נתן, מה ראו נשיאים? להתנדב בחנוכת המזבח בתחילה ובמלאכת המשכן לא התנדבו בתחילה. למה? למה במזבח הביאו ראשונים ובחנוכת במשכן, במלאכת המשכן הביאו בסוף? אלא כך אמרו נשיאים, התנדבו ציבור מה שמתנדבים, מה שמחסרים, אנו משלימים אותו. כמה שהשלימו ציבור את הכל שנאמר המלאכה הייתה עד הים, אמרו הנשיאים מה עלינו לעשות, הביאו את אבני השוהם. לכך התנדבו בחנוכת המזבח תחילה. ולפי שנתעצלו מתחילה נחסרה עוד משמם והנשיאם כתיב. נחסרה עוד משמם, התעצלו, חיכו לרגע האחרון. אף על פי שלכאורה כוונתם הייתה טובה, אבל אדם אשר נשאו ליבו לא יכול לחכות לסוף. ובמדרש מובן והנשיאים, מי זה הנשיאים? זה העננים, נשיאים ורוח וגשם מים. העננים הביאו את זה. זאת אומרת שאפילו את זה כמעט ולא ניתן בידם לתת, אלא זה ירד להם מן השמיים. שלא היה להם כמעט מה לתת מעצמם. כך אדם צריך לדעת שעושים למלאכת הקודש, עושים לכבוד השם, עושים בזריזות, עושים באהבה, עושים בתשוקה ובתלהטות. לא עושים את הדברים לאט לאט, אני אבוא בסוף, אני אשלים, מה שיחסר עליי. לא, אתה תהיה ראשון. אתה צריך להיות תמיד זריז לדבר מצווה. אדם צריך להיות תמיד מהראשונים. כמו שחז"ל הגדירו את 10 הראשונים בבית המדרש שנוטלים שכר כנגד כולם. למה? כי הם הזדרזו בעבודת השם, כי מראים את אהבתם לקדוש ברוך הוא. זה דבר גדול ועצוב שאדם צריך ללמד לעצמו. השכם אברהם בבוקר, וכאן למדנו זריזין מקדימין למצוות. כך גמרא מביא במסכת פסחים. צריך להזדרז במצווה. כל רגע שאדם משהה את המצווה, אומר הרמח"ל, סכנתו קרובה מהצלתו. אדם הזה יכול ברגע אחד לשכוח את המצווה ולהיבטל ממנה. צריך להניח תפילין, צריך מיד לעשות. כמו שכתוב בפסוק, ושמרתם את המצות. דרשו חז"ל, ושמרתם את המצוות. כמו שאסור להשות את המצה שלא תחמיץ, כך מצווה באה להתחל תחמיצנה. אל תיתן לה להיות חמץ, אל תמתין. אז ודאי האדם הזה עוד זוכה, ונהיה קרוב של השם יתברך, מצליח בכל מעשיו. יעזרנו השם הדבר כבוד שמו, בשורות טובות עלינו ועל כל ישראל.